הדסים. וואי, מה זה הדבר הזה? הוא צריך מנסה. מה זה גבול מארץ הענקים? מה זה הדבר הזה? רגע, מה השם של היהודי? הנה, בוא תניח את זה על השולחן בזהירות, אנחנו כולנו נעזור לך. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם אשר קידשנו סביבנו לישב בסוכו. אמן. אתה רואה שזה תימני... רגע, יהודי יקר, מה השם שלך? אלעזר מורי. אלעזר מורי. תגיד, איפה צומחים דברים כאלה? איפה גדלים בישראל? מה זה? זה השאלה של כולם, אבל זה לא כזה מסובך. כתוב... אתרוג, אדר בילנומי. תראה את האתרוג. אדר בילנומי שנה לשנה. תהיה רציני, תביא שנייה את האתרוג. אני לא מאמין, זה נראה כמו... מה, כמו פפאיה שהתאבדה לה. זה כמו פומלה ענקית. יו, תיזהר על הפיתם, שי. סליחה, תקלטו את הגודל. זה אמיתי. אני נוגעת, זה אמיתי. תקלטו את הגודל. זה האתרוג. זה יותר גדול מחציל גדול. לא, זה הרבה יותר גדול מחציל גדול. 3.3 קילו השנה. 3.3 קילו. אני הולך עם משקל לסוחר אתרוגים. מעלה... עכשיו רגע מכילה, זה להגיע מפה שאתה באמת מניח את הנוטה לולב עם הדבר הזה. כן. זה הערכה שלך? ברגע שמתרגלים... אתה חקלאי כאילו, אתה מגדל את זה? לא, פתאום. אז איך זה, מאיפה אתה? יש את הסוחרי אתרוגים, שסוחר אתרוגים תימני רציני, דואג שיהיה לו כמה ג'מבו, הם קוראים לזה. ג'מבו. ג'מבו. זה לא ג'מבו, זה כל חיל האוויר. אז הוא מביא כמה ארגזי ג'מבו, ואני נכנס אליו מאחורי הדלפק והופך לו את כל הארגזים. מה, זה כמו לקרוא הבטיח. עד שהוא כועס עליי, ובינתיים אני מצאתי את האתרוג הכי שמן. איך אתה מכניס את זה, נגיד, לסוכה שלך? אין לך סוכה? איך באת? אז זהו, בסוכות אני בוחר אתרוג, בית כנסת, נכון, אומרים, אין אדם מתפלל במקום שלי בור חפץ. תמונות תמונות שבנו ממש בית כנסת מיוחד ללולב? לא, מה זה? זה... איפה זה? זה אצלך הבית? זה השנה. עכשיו, לפני שנה היה סרטון אחר, בדיוק באותו מקום, לפני איזה 7 שנים, גם אותו שלחתי, והוא סרטון שאף בוואטסאפים חבל על הזמן. רגע, חברים, אני עוד לא נטלתי הבוקר, כי יצאתי כשעוד לא היה, עוד לא זרחה השמש, אני דורשת אחרי השידור לעשות פה נטילה על הדבר הזה. אתם מריחים את הריח המאוד. אבל רגע, שנייה, תגיד. וואו. אני לא ראיתי בחיים כזה, עד כמה זה שכיח? אתה הלולב הכי גדול שראיתי בחיים. בבית כנסת תימני, אתה תמצא תמיד איזה אחד לולב גדול, הם אוהבים את זה, בבית כנסת תימניים אוהבים. אתה ראית דבר כזה? אני בהלם, נו. אני אמור, אתרוג כזה לא ראיתי בחיים דבר כזה. עכשיו, זה חוויה, כי בבית כנסת תימני, הו, שענו, כל הבית כנסת שותף, הו, שיינו. ואז... איך אתה מכניס את זה לאור? אז הרננו הצייר, הדסים. איך אתה מכניס את זה לאור? תסתכל איך הוא מחבק את הערכה. זה אני שם על הגגון. על הגגון? עם לייסט כזה ארוך, מלפלף אותו. לא, הוא בסדר. הוא נשבר, זה בסדר? הנה, הנה, אני מעמיד אותו. כן, עכשיו, כולם אוהבים שזה סגור. התימנים מורידים את הקורה, מורידים את הסגור ומשעננים. מסתכלי. זה השמיע רעש, כל הבית כנסת ברגע שמשעננים, קוראים לזה זה שענן. גם ההדס והערבה זה הרוגה שלמה הבאת לנו פה. כן, עכשיו יש בזה עניין. מינימום כמה, 3 הדסים, נכון? עם הערבות שמתייבשות להם. ואני, אין לי שום בעיות עם הערבות, הן לא מתייבשות. איך אתה מסביר את זה? הן טריות, הנה הערבה. תגיד רגע, כמה הדסים צריך להיות בערכה? אז יש כאלה שאומרים כמינן לולב 68. הרבי, אגב, הרבי מלובביץ', גם היה עושה שם הדסים ומורים 36. אני מוריד את זה חצי שיח ומלא כמה דליים, כושר אותם. אני מבסוט, כולם מבסוטים. ועם האתרוג הזה, הרי מן הסתם יש עושים ריבה, יש עושים דברים, מה אתה עושה איתו? מה זה, זה ריבה לי? זה יש את גיסתי, כל שנה קבוע אנחנו מביאים לה את האתרוג. אתה מתחרה ביד מרדכי, יכול לומר, על המחברה הזאת. אבל איזה נעים הוא למגע גם, וואי, זה... תראי, תעבירי לי... זה ממש. גם באתרוג צריך להתייחס על הצורה ועל הנקיות. זה דבר הקדוש של האתר הזה. איך כבד? מה אתה עושה איתו? אני מביא אותו לגיסתי, גיסתי ריבה מאתרוגים, וואי, וואי, וואי. ואז בט"ו בשבט אנחנו מחלקים המון ריבות. מה זה? לכל החברים, לכל שנים. ללידה, לפריון. תקשיב, אני מפציר בך. שלח לנו ריבה. תביא ריבה אחת של אתרוגים. אתם תקבלו, בטח. תביא, מפציר בך, אנחנו נפנק אותך. ט"ו בשבט זה הזמן שאנחנו מתפללים על אתרוג ענק. ט"ו בשבט, אם יצא כזה ענק, סימן שהתפללנו מספיק. איזה אח יקר, מדהים. באמת, מדהים, מדהים. כל הכבוד, ברכה תבוא על ראשך. ושימחת את השם בגודל פי 5, באקסטרה, אקסטרה, אקסטרה. כן, זה השנה יצא 3.55 מטר. וואי, וואי. והאתרוג שיש לו 3.300. אתה לא מפחד שילך לך שפיץ, אתה לא יכול לנענע בסוכה. נכון, אנחנו מחפשים, הרי אומרים, אין אדם מתפלל במקום של ליבו חפץ, אני מתפלל בסוכות, במקום שהתקרה גבוהה. זה החפץ לב שלך, יפה. ואחר כך עושים כותרות על דרי עם ה-5,000 דולר, זה הכותרות האמיתיות, חברים. יאללה, אלעזר מורי. אלעזר מורי, כבוד, כל הכבוד, תודה, יפה. תודה רבה. תודה שהיית איתנו גם, אסף.